במקום לבוא לטובתנו, הם הולכים לטובתו. תתביישו. שוגון והלד שיעשו על גבינו את הכסף? מה שהוא נותן להם? תבוא אתה בעצמך, שוגה, אני קוראת לך, תבוא לכאן ותדבר איתנו, משא ומתן. אנחנו בני אדם, לא חיות. והכאב הזה הוא בלתי הפיך מה שיהיה פה. הדברים האלה, האנשים פה חיים רק רואים את החיצוני שלהם, בפנים כולם אכולים. עוד $1,000,000 ליס"מים ולכל החבר'ה האלה. לא מצווה יותר לתת את זה לאנשים שיקנו בית? לא חבל? כאילו הכסף הזה לא מיותר, ולמה לחכות שעה לפני פינוי ולהביא משטרות? היו סוגרים את זה כמה ימים קודם, שבועיים קודם, היו יוצאים בכבוד ולא בצורה שהם צריכים לצאת. ולא היו זורקים להם את הדברים כמו זבל, כי הם היו מגיעים להסכם, הם היו מתארגנים על עצמם ומפנים את עצמם. שנים אנחנו מפנים, 65 שנה וששרו יבוא מצד האדמה. מי הוא בכלל? מי הוא בכלל במעברה? הוא יודע. תשמע. מה? רחל. את שיר העם אשר זועם, מנגינה של אנשים שלא יהיו עוד עבדים, וכשפעימות לבך עונות כהדר התופים, חיים חדשים מתחילים, יום חדש מגיע. אז האם אתה מוכן להיות איתי, להיות חזק מעבר לגדרות, עולם יותר טוב במרחק? אם אתה נאבק זכית להיות איש חופשי, תשמע את שיר העם, שיר העם אשר זועם, מנגינה של אנשים שלא יהיו עוד עבדים, וכשפעימות לבך עונות כהדר התופים, חיים חדשים מתחילים, כשיום חדש מגיע. תצטרף למאבק ותעמוד כאן לצידי, הקרב הזה מכריע בשבילך ובשבילי, אז ניתן את הדם למען שוויון אמיתי. תשמע את שיר העם, שיר העם אשר זועם, מנגינה של אנשים שלא יהיו עוד עבדים, וכשפעימות לבך עונות כהדר התופים, חיים חדשים מתחילים, כשיום חדש מגיע.